אנחנו עוד לא שלושה חודשים בתוך שנת 2023, ומספר הרציחות הוא פשוט לא הגיוני לשום חברה שהיא, בוודאי לא לחברה הישראלית. הרציחות האלה מתרחשות רובן לאור היום, וחלקן לעתים קרובות במקומות הומי אדם, מה שאומר שאנחנו מכניסים לתוך הסיכון הזה אוכלוסייה רבה, חברה גדולה מאוד, וזה משהו שלפחות מבחינתי כיושב ראש הוועדה נתפס כבלתי נסבל. אנחנו נוהגים לומר בינינו לבין עצמנו שהכתובת היא על הקיר, וזה נכון, ושהמודעות קיימת, וגם זה נכון, ושיש פעולות בקנה שכבר הוכנו בקדנציות קודמות של הכנסת, וגם זה נכון, אבל בסופו של דבר עם העובדות אי אפשר להתווכח, והעובדות כואבות ובלתי נסבלות. המטרה של הדיון שלנו היום הוא לגבש המלצות לתוכנית אופרטיבית שתחזק את תחושת הביטחון האישי בכלל ותקטין את פוטנציאל הפגיעה באנשים בפרט.